לשמוע. תודה רבה לכם שבאתם אלינו. אסנת תישאר איתנו, בזמן שאנחנו נלך לאלה שבנקודת האל-חזור לא עשו אחורה פנה, אלא התקדמו קדימה. אחרי הפסקה נדבר על גירושים במגזר החרדי. כבר חוזרים. פונים לצד השני של המטבע, לאלה שלא הצליחו להתגבר על הפערים ביניהם והחליטו להתגרש. זה תמיד הליך לא פשוט, על אחת כמה וכמה כשמדובר במגזר החרדי. עורכת הדין גילה נפתלין, היא מומחית לענייני אישות ומעמד אישי. שלום. שלום. את ישבת פה כל כך יפה והקשבת קודם לתהליך האופטימי הזה שבסופו נשארים ביחד ואהבה פורחת. אבל מה את רואה מצד שלך? מה אני רואה? אני רואה את המשבר. את הסוף של השנאה. המשבר, את השנאה, את הרוע שיוצא לכל אחד. את הרצון לנקום? רצון גדול מאוד. במגזר החרדי זה שונה מהמגזר החילוני? לא. הרגשות הם אותם רגשות, הנפשות הם אותם נפשות. ההבדל היחיד הוא שבמגזר החרדי עדיין, זאת אומרת עדיין, הערך המשפחה הוא ערך מאוד מאוד קדוש. ולכן הניסיון למנוע את המשבר, למנוע לפרק את המשפחה, את הרס הבית, יש יותר, השלבים הם יותר ארוכים עד שעושים את זה. שזה לא התפקיד שלך, את פוגשת אותם בשלב הסופי. שלפעמים אגב הוא משתנה, זאת אומרת הם באים להתגרש ויחזרו בהם? תראי, זה קורה. אבל אפשר לספור על 10 אצבעות את המקרים הללו, מאחר כשמגיעים כבר לבית הדין או לבית המשפט, זה כבר כדור שלג שמתגלגל, קשה מאוד לחזור אחורה, מה עוד שבציבור החרדי להבדיל מהציבור הכללי, שזה כבר יוצא החוצה, כבר הכבוד משחק פה משחק גדול, ומאוד קשה לבני זוג. למחול על האגול שלהם. למחול ולשתוק ולהשתיק את החברה. כן. איך את הגעת למקצוע הזה? למען האמת, אני בת לדיין 30 שנה, וינקתי את הנושא. הגעתי לתחום כי נפתח מסלול ללימודי משפטים בחברה החרדית, לציבור החרדי. גם בעלי הוא עורך דין. אבל מה זה משפטים לציבור החרדי? החוק בישראל שונה בין המגזרים השונים? היו פשוט ימים נפרדים. למדנו במסגרת הדרת נשים במרחב הציבורי, למדנו ימים נפרדים. גם נתנו לנו יום אחד בשבוע, זה היה יום לימודים ארוך, כך שנשים וגברים יכלו להמשיך לפרנס את הבתים, כי בסך הכל זה זוגות נשואים כבר עם ילדים. אני למדתי כשהיו 3 ילדים. בעיקר הנשים יכלו להמשיך לפרנס, לא? גם דברים שכבר יוצאים ללמוד משפטים. את חיה חיים חרדיים לחלוטין? לחלוטין. אני חיה בתוך החברה החרדית, בתוך קהילה חרדית. איפה? בשכונת בלז בירושלים. כן. וזהו, ברגע שגבר כבר יוצא ללמוד משפטים, אז הוא גם כן כבר יוצא לפרנס. כן. יש לך אגב טלוויזיה בבית? לא. לא טלוויזיה וגם לא אינטרנט. אבל את מסתובבת, את בוא נגיד יותר באינטראקציה עם האוכלוסייה החילונית. מטבע הדברים, אני גם מייצגת הרבה מהציבור החילוני. אני מופיעה בבתי משפט, אני נפגשת עם חברה חילונית. טבע הדברים. ואין לך אף פעם שאלות, בעיקר בגלל ההתנהלות של הרבנות, המון פעמים אל מול זוגות? יש לי הרבה שאלות. גם בתור בת של דיין, עדיין יש לי הרבה שאלות. כן. יש לי הרבה מסרים שאם הייתי יכולה להעביר, אם הייתי יכולה לשנות, אם הייתי יכולה לפרוט איזשהו גדר מסוים, הייתי עושה את זה, אבל עדיין אני חוליה חלשה שמקווה באיזשהו שלב הציבור יותר ייפתח. מה דעתך על נישואים אזרחיים? אני בעד. זה פותר לנו המון בעיות מבחינת ממזרות. נכון. זה פותר לנו בעיה מאוד מאוד קשה. אני מתמודדת עכשיו עם כמה וכמה תיקים כאלו מהסוג הזה, למרות שלרוב, רוב הסיפורים נפטרים, כן. אבל מספיק אחד שיוכר כממזר, ודור שלם נמחק לו, כי בארץ הוא לא יוכל להינשא. אז הפתרון, למרות שנישואים אזרחיים, בל נשכח, נישואים אזרחיים
צריכים להסתיים בגירושים דתיים. נכון, עוברים גם דרך הרבנות. זה שהתחתנו בקפריסין זה לא פותר אותם. זה לא פותר אותם מגירושים, כי עדיין הגירושים במדינת ישראל הם גירושים דתיים. וחייבים לעבור את הגושפנקה של הרבנות. כן. אבל עדיין, גם מבחינת עצם הגט, אם יש סרבני גט, עדיין יש איזשהו פתח להתיר גם את הנישואים האלה. כן. תגידי, אישה גרושה במגזר החרדי, מצבה שונה? מצבה שונה, מעמדה נחות. בכלל, בני זוג שהתגרשו בחברה החרדית, מצבם, הסטטוס שלהם משתנה מקצה אחד לקצה שני, להבדיל מהציבור הכללי. כלומר, לאישה חרדית גרושה, היא לא תצליח להינשא בשנית כל כך בקלות, והיא לא תמצא בן זוג כל כך מהר, שהוא לא גרוש, או עם תיק משלו. כן. המעמד בכלל של אישה חרדית גרושה הוא עוד יותר נחות מהעובדה שבציבור החרדי, ובכלל, בבתי הדין הרבניים, משמורת ניתנת רק לאישה. מקרים מאוד נדירים שהמשמורת עוברת לגבר. להבדיל להם מבתי המשפט שיש יותר פתיחות. אבל מה זה רק לאישה? הוא לא רואה אותם פעמיים בשבוע וכל סוף שבוע שני? הוא רואה אותם פעמיים בשבוע וכל סוף שבוע שני, ואני אומרת לך שהם מדלגים על זה הרבה. וגברים פחות מחזיקים בילדים, ואז מזונות... זהו, זאת הייתה השאלה הבאה שלי, כי אם יש להם 6 עד 9 ילדים, ואני יודעת מחברותיי הגרושות, שמקבלות בערך, בואי נגיד, בין 1,500 ל-2,500 שקל לילד, אז איך הוא משלם מזונות ל9 ילדים? ל9 ילדים זה נר יחיד, נר לרבים. החשמל ל3 ילדים ו5 ילדים הוא אותו חשמל. השכר דירה ל3 ילדים או 5 ילדים הוא פחות או יותר אותו שכר דירה. אז לא יחייבו 1,500 כפול 9 פעמים. בדיוק. אבל עדיין הסכום צריך להיות סכום ראוי. אז אם מתנהלים בבית הדין הרבני, וזה לצערי, בהמשך למה שדיברנו קודם, בבית הדין הרבני מתחשבים בגבר החרדי, והמזונות הם יותר נמוכים, בלי להסתכל אם המזונות הם ראויים או לא ראויים. להבדיל מבית המשפט, שבית המשפט אומר, יפה מאוד, אתה אברך מקומך יפה בלימוד התורה, אבל עדיין... אבל יש לך ילדים, אדוני. צורכי הילדים וצרכים הראויים. אבל הנשים החרדיות מודעות לאפשרות שאפשר לגשת גם לבית המשפט, ולא רק לבית הדין הרבני? גם יש מודעות, ואני אומר לך, גם יש המון רבנים שמתירים לנשים לפנות היום לבתי המשפט. למה? בגלל, תשמעי, העובדה היא שעניין המזונות, העניין של הצרכים של הילדים, נשים קורסות. ממילא אם האם קורסת, אז הילדים קורסים. כן. הילדים קורסים, הבתים קורסים. זה כבר, ההשפעה מתגלגלת כבר לחינוך ולעתיד הילדים ולעתיד הדור. ומאחר בבתי הדין עדיין לא שינו עוד את המגמה, למרות שישנם הרכבים שאת יכולה היום לקבל מזונות יותר גבוהים, אבל להבדיל מבית המשפט, בית המשפט מתייחס ליכולת ההשתכרות מצד אחד, ומצד שני, על מספר הילדים ועל הצרכים של הילדים. בית הדין עדיין בוחן את ההשתכרות בפועל של הבעל, של הגבר. את מייצגת גם לקוחות חילוניים? הרבה. למה שהם יפנו לעורכת דין חרדית? תראה, היתרון היחסי הוא בכך שאני מכירה גם את העולם החרדי והדתי, ואני יכולה להתמודד בבית הדין הרבני. מבחינה הלכתית. ויש המון השפעה על ההליכים בבית המשפט האזרחי, כן. על ההליכים בבית הדין הרבני. ולכן צריך מאוד מאוד לנתב, שלא יקרה מצב שנאמרים דברים בבית המשפט, ופוגעים בעצם בהליך הגירושין עצמו בבית הדין הרבני. יש לזה מעלה מאוד מאוד גדולה, כשאתה מכיר את העולם ואתה יודע לדבר עם הדיינים. אתה יודע לדבר בשפה שלהם. לא. אבל את השפה, כשאת יודעת לדבר בשפה, זו גם אני חושבת בכלל באופן כללי. הבעיה שלנו, בבני הנשים שיושבות וצועקות וזועקות את זעקות הנשים, אני חושבת שאחת הבעיות הכי בסיסיות לעובדה, פשוט הציבור הכללי קצת התרחק מהציבור החרדי, הציבור החרדי התרחק מהציבור הכללי. קצת זה לשון המעטה. ואנחנו לא מדברים באותה שפה. אני חברה לרבנות, וישבנו שם, ואיזו תחושה של זרות. את יודעת, הם עוברים שם הדיינים, ואת מסתכלת עליהם, ואת לא יודעת אם את כן חשופה, לא חשופה, הם כן ידברו אליך, הם מסתכלים על הרצפה, את לא יודעת באיזה שפה, ופשוט עולם אחר. אז זה היתרון שלי, שאני כן מכירה את השפה, ואני כן יודעת לפנות אליהם, ואני כן יודעת לדבר אליהם, וממילא
כל נושא חיובי הגט וכפיית הגט ועניין מסורבות הגט ומסורבי הגט נפטר עוד לפני שאנחנו צריכים להגיע בכלל לחיוב הגט, כי אם אתה יודע איך לפעול בבית הדין הרבני ואיך לדבר לדיינים ולדבר בשפתם, אז אתה חוסך לך את כל המצוקות בדרך. זה כל כך הזוי בעיניי, המוסד הזה, הרבנות. אני חולקת על זה. בסדר, את יודעת, הרבנות יכולה להיות טובה למי שזה עושה לו את זה, למי שזה מדבר אליו, ולמי שרוצה, את יודעת, להשתמש באיש דת לצורך החיבור הזה. אבל כשבאה חברה שלי חילונית לגמרי להתגרש, וצריכה לעטוף את עצמה בסדין, כדי שלא להיכנס עם ראש חשוף פנימה, כשהיא לא באה מהמקום הזה, זה לא אומר לה כלום, זה לא עושה לה שום דבר. זה לא זה. ראש חשוף, נשים רבות ועורכות דין לא מכסות את ראשן. אבל עדיין אני חושבת שצריך לכבד את הגברים וללבוש של ולעטוף אותך, עדיין, אני לא חושבת שזה... זה לא הספורט גדול, אבל היית רוצה שיהיו פה עוד אפשרויות, שכל אחד יבחר משהו. כן, אבל אז את בעצם אומרת, חבר'ה, המדינה הזו הפכה למדינה כמו כל מדינות העולם, והיא אינה מדינה יהודית. אני בעצם מוחקת את העובדה שאני שייכת ליהדות. טוב, זה ויכוח ארוך ואחר לגמרי. תודה רבה שבאת אלינו. תודה.